ערב טוב. האמת, לא דיברתי איתכם בכלל, אני חושבת. זה נורא כיף ומרגש ככה לשבת מול המיקרופון ולדבר בעיקר לעצמי, אבל לדעת שמישהו מקשיב שם בצד השני. אז אני עושה את זה פה, מהסלון, מסלון ביתי, וסביר להניח שעוד מעט תשמעו גם כמה קולות רקע. נא להתייחס בשוויון נפש, ככה נראה ונשמע בית בישראל. בכל אופן, היום אני רוצה לדבר איתכם על אחד הדברים שמאוד שמתי עליהם דגש במדריך פייסבוק האלקטרוני החדש שבניתי, והסיבה ששמתי דגש עליו היא שלא משנה מה תעשו כאן ואיזה טכנולוגיה, באיזה טכנולוגיה תשתמשו, אם לא תעשו את הדבר הקטן הזה, שקשור להגדלת קהלי יעד, להצעות חברות, בתכלס לא יקרה שום דבר דרמטי. והיפה הוא, לא מדובר על טכנולוגיה, לא צריך להיות גאון מחשבים, סך הכל מדובר בעצות שאני אתן לכם היום, בהיגיון פשוט, בריא. וכן, מהמובן מאליו הזה בניתי את עצמי, כך שאם זה הצליח לי, זה יצליח לכל אחד ואחת מכם. אז על מה אני רוצה לדבר איתכם? אני רוצה לדבר איתכם היום על קהלי יעד. ובעצם השאלה שעולה בהרבה קורסי פייסבוק שלי היא למי מציעים חברות? מי הקהל שאנחנו מגיעים אליו? והתשובה שלי מורכבת משניים. דבר אחד זה הסעיף הראשון שאני רוצה להגיד לכם שזה בסדר וזה חשוב. אופס. טוב, מקווה שמישהי לא נמלטה מהמקלחת למעלה. מאוד מאוד חשוב להיות ממוקד. סך הכל פייסבוק מגביל אתכם בפרופיל ל5,000 בקשות חברות. רצוי שהם יגיעו מהמקום ואל המקום שאליו אתם רוצים להגיע מבחינה עסקית. ואיך נעשה את זה? איך נציע חברויות לאנשים רלוונטיים, לקהלי יעד רלוונטיים לנו? אז הנה, אני מראה לכם את זה עכשיו על המסך הקפוא הזה כבר שמחכה לא מעט זמן. אני עולה לשורת החיפוש, ונניח, אתן לכם דוגמה, נניח שאנחנו עסק שעושה אירועים מיוחדים לבני ישראל, לבני מצוות, והנה זה נגמר.